מחלקת טיפול נמרץ לב, בית החולים ספרה לילדים בשיבה. על פניו שקט פה הלילה, אבל בחדר אחד האור נשאר דולק, ובתוכו ילדה אחת, שבעוד כמה שעות תקבל את החיים במתנה. מתרגשת? כן. הכירו את לינוי, היא רק בת 9, אבל כבר מכירה מקרוב את חדרי האשפוז ואת כל אנשי הצוות, וממש לא מתרגשת מהבדיקות ומדקירות המחטים. אמנם בית החולים כבר הפך לסביבה רגילה בשבילה, אבל הלילה הוא לילה מיוחד. הלילה, לינוי מקבלת לב. חשבתי עליו הרבה מאוד. לפנות בוקר זה קורה, ומחדר ניתוח אחר בבית החולים סורוקה מגיע הלב שיחליף מעכשיו את ליבה החולה של לינוי. ואז מגיע הרגע קריטי, המרגש, שבו אנחנו נותנים ללב המושתל לעבוד בפעם הראשונה, וזה תמיד רגע מרגש. בהתחלה הרגשתי שהלב שלי זז ממקום למקום עד שהוא תפס את המקום שלו, ועכשיו אני לא מרגישה כלום, כמו חדשה. ממש יכולת להרגיש שיש שם משהו חדש? כן. אבל הרגע המיוחל הזה שבו לב בריא פועם עכשיו בגופה של לינוי לא ניתן היה להגיע אל מלא החלטה אצילית של משפחה אחרת שאיבדה את היקר לה מכל. יצא לך לחשוב הרבה על המשפחה ש... כן, אני מאוד הייתי רוצה להכיר אותם. אנחנו כתבנו מכתב, ואנחנו שולחים אותו היום, ונראה. אני בתקווה גדולה שאולי יבוא יום ותרצו להכיר אותי, כי אני מאוד הייתי רוצה, באהבה גדולה, דודו. כמעט חודש עבר מאז הושתל ליבה של ביסן בגופה של לינוי, ובעוד רגע ייפגשו המשפחות בפעם הראשונה. הייתה חמודה, היא הייתה שומעת את המילה, היא הייתה עוזרת מכל הלב, היא הייתה עוזרת לי כל הזמן בבית, גם בבית ספר, היא הייתה עם אחותה, הם הולכים ביחד. אני שמחה בשבילה, אני מאוד שמחה בשבילך, אני מאוד שמחה בשבילה. אני מודה לך כל החיים. שתהיה בריאה, גם שהיא תהיה בריאה. אני שמחה עליכם. יהיה עכשיו גם חלק ממך. חביבתי, אני לא רוצה בריאה. את לא מפריעה. את לא מפריעה. אני חיכיתי שתגידי לי את המילים האלה, שתתחיל לראות אותם.